כל השקיעה, זה זמן מעולה. אפשר לחזור לדברים. אז זה לא מרהיב כמו הצפון, אבל זה נוף אחר, זה לא מחיר שאתה רואה, אתה הולך לחוף תל אביב פשוט, אתה לא כל החוף. כן? כן, ראיתי כמה פעמים שביל כאלה שהולכים ככה. מה? כן, זה פחות מלהיב לשלוט באוהלים בקיסריה, מאשר באוהלים בקידומים, בדרום נגיד, במדבר. זה מגניב במיוחד בצפון בגלל בקיסריה, זה ממש מגניב. לא יותר מגניב במדבר, באיזה נווה, כן, אתה שמעת מה